שלום ענבר, שלום אבישג. מה שלומך? מושלם. מתרגש. באמת אחד האנשים שעברו תהליך יותר עמוק אצלי, מכל אחד אחר, והרבה מעניינת. בגלל הרקע שהגעת ממנו, אוקיי? אז אני אשמח קצת שתספר לנו מה... אני נולדתי בפרגוואי. בשנת 89, שם עוד פחות טוב מהיום. עכשיו זו עוד מדינה מתפתחת. מהמם. זו תקופה שתינוקות נזרקים לפח. זאת אומרת, it's a thing, שגרה, אף אחד לא מתרגש מזה. חיי אדם, הערך לא, היחס ולא, זה לא המקום. מהמם. אה, זאת אומרת, אתה ילד מאומץ. כן. אוקיי. נולדתי גם פג. כן. בקילו 800, בסוף שמיני. כן. מה שסיפרו לי, קטנצ'יק. וואו. צפון, כן, צפון, כן. ממש. סיפרו לי שאימא שלי הביולוגית כן דאגה לי לאומנת, אבל האומנת חלתה, אז האומנת מסרה אותי לבית חולים של נזירות, שזה גיליתי אגב בטיסה האחרונה שלי לחול. כן, כי פגשתי מישהו שגם גדל בפרגוואי וקצת הסביר לי יותר לעומק. בבית חולים של הנזירות חיכיתי בעצם לאימוץ, ההורים שלי הגיעו אחרי חודש ואימצו אותי. היית חולה, נכון? כתינוק. עוד לא ידעו שאני חולה. זאת אומרת, היית במנזר שבועיים חולה כתינוק, עד שההורים שלך באו ואימצו אותך? כן, וואו. כן. מהמם. אבל המחלות הגיעו בהמשך, זאת אומרת, מספיק שאתה קילו 800, אין אינקובטור, אין כלום. זה אתה, מיטה, חיתול. בוא'נה, זה איזה מה יש. חזק אתה, איך שרדת את זה? עקשן. מה? עקשן. עד היום. כן. אוקיי. כשהם הגיעו, אגב, הפכתי לסיפור סינדרלה, מהתינוק הכי מוזנח לתינוק שיש את הראש מחלקה שמגיע בספיד דייל ב4 לפנות בוקר, אם אני בוכה יותר מפעם אחת. וכל האחיות פתאום עליי, ופתאום חימום בחדר, ומסביבי כולם מקרקרים. אוקיי. באיזשהו שלב הרופא... זה מה שכסף עושה כנראה. כן. יש עוד פרט קטן, נכון? שפספס... קטן, קטן, פצפון. כן. נולדתי כנקבה, תחת השם מריה חוסה ארגואשו, שזה כאילו חנה משה מריה? כהן. זה הווייב. איך, מריה? מריה חוסה ארגואשו. זאת אומרת, אתה נולדת תינוקת? כן. חמודה ומתוקה. כן. כן, יש המון קשר. מה זה קשר? אוקיי. טוב, סיימנו את הסאגה הזאתי. נחתנו בארץ. חזרנו בדרך בלונדון, בחרו לי שם. לא מריה ענבר, חוסה. אחלה שם. ניטרלי, לא כבד מדי. אני מודה להורים שלי על השם הזה, אחלה שם. נכון. לא היה צריך להחליף אותו. באמת שם מאוד יפה. ואז התפרצו המחלות. איזה מחלות היו לך? כל האנמיה והבשרית מהשנתיים הראשונות ביליתי בבית חולים. עד היום יש תמונה שלי בקיר של הניסים הרפואיים בבלינסון. אבא שלי נכנס, הנה סיפור, אבא שלי נכנס לחדר אחיות, הוא כבר היה בן בית. שכח את התיק ביום ששחררו אותי, והוא שומע את האחיות אומרות, הנה אתם רואים, גם כשאין סיכוי בחיים אל תאבדו תקווה. יו. כי לפעמים קוראים ניסים. וואו. אז אתה נס בעצם. כנראה. מדהים. אז זה היה התחלה מעניינת, זה שנתיים ראשונות. אם ההורים שלי לא היו בסביבה, ונגיד היינו עושים איזה טיול בשבת, והיו פונים אליי בתור ילד, לא הייתי מתקן. כבר ידעת. יש לאמא שלי סיפור מהגן הראשון, גיל 4. באה לה אמא בחששות. הבת שלך מדברת על עצמה בלשון זכר, את חייבת להפסיק את זה, אחרת היא תצא לסבית. אמרה לי את זה לפני איזה 4 שנים. אמרתי לה, הנה, תראי, תגידי לה שהיא טעתה, יצאתי טרנס. אוקיי, וזאת אומרת שההורים שלך בעצם אימצו תינוקת, והם עם השנים בעצם חשבו שאתה לסבית,
ואז בא הרגע שאתה צריך בעצם לצאת מהארון. זאת אומרת, להגיד שאתה לא לסבית, אתה בכלל מרגיש שאתה צריך להתחבר לגבריות שלך. מה זה הגיע? זה שבר את הדלת בחודש וחצי, כאילו זה היה מ-0 ל-100. מה זה אומר בחודש וחצי? החיים שלי היו מושלמים, בת זוג, עבודה, בתחילת שנות ה-20, מסיבות, תל אביב, חברים, הכל טוב ויפה. היה לי כמה טיסות לחו"ל, אחת אחרי השנייה. כנראה שבאחת הטיסות היה לי פעם שיער ארוך, שופע. לא נכון. נשאר מלא, אבל פשוט התפזר בשאר הגוף. כן. אז כנראה שבאחת מהטיסות תפסתי קינים. ונחתתי בדיוק בלונדון, שזה הבית השני שלי, יש לי שם משפחה מצד אמא. ולא היה לי מנוס מלהוריד את השיער. שתביני איזה טירוף כמה השיער הארוך הזה שגידלתי, לא כי רציתי אגב, פשוט כדי שיפסיקו להתייחס אליי כבן, גידלתי אותו. אז יום לפני זה, כשנסעתי לחדר כושר, אמרו לי, Good morning ma'am, how are you? יום אחרי זה, כשהורדתי את השיער, ועשיתי לא גלח, תספורת קצרה. Hello, good morning, מיסטר ענבר. משהו כזה, לא ידעו איך לאכול אותי. ואני עומד מול המלתחות של הגברים ומול המלתחות של אנשים, ואני אומר לעצמי, what the fuck? איך חזרתי לכיתה ג' שאני לא יודע לאיזה שירותים להיכנס? כי אם אני נכנס עכשיו לנשים, יצעקו עליי ילד, מה אתה עושה? אם אני נכנס לגברים ויקלטו שמשהו לא זה, אני מקבל מכות במקרה הטוב או דברים אחרים במקרה הרע. אבל תמיד הייתי בדיכאון. תמיד משהו לא היה בסדר. תמיד משהו הרגיש עקום. תמיד חיפשתי משהו אחר. שום דבר לא הרגיש שלם. איך הדיכאונות האלה באו לידי ביטוי? קודם כל הייתי שעות מתנדנד על הנדנדה בגיל ה-10. את רוב התיכון שלי העברתי על הנדנדה בגינה הציבורית. עם אוזניות. היה לך המון תסכול, המון כעס. מלא. אובדני. מאוד מאוד אובדני. אני מגיל מאוד צעיר, הייתי בטיפול פסיכולוגי, להגיד לך שזה... זה השאיר אותי בחיים. אבל אני תמיד צוחק. עזר לך לשרוד. איך היה הרגע שסיפרת להורים שלך על... לא, היה קטסטרופה. איך זה? תספר מה היה. ראו שמשהו עובר עליי, וכזה ניסיתי למסמס את זה, ובאיזשהו שלב הבנתי שזו הסיטואציה. שדיברתי עם אותו חבר. ובאתי וסיפרתי לאמא. אין תגובה. יש רק בכי. התחילה לבכות. כן. וביקשתי ממנה שלא תספר לאבא. סיפרה לו יום למחרת. הוא לא היה... הוא כאילו... הוא לא יכול להיות איתי באותו חדר הזה כמה ימים. שבאותו זמן גרתי בבית. ועבדתי עם חגי בתור מדריכת שחייה לילדים. זה בכלל היה כאילו... הוא מאוד עזר לי, הוא קנה לי חליפה וזה, אבל זה כאילו שחייה זה הכי מגדרי. אז התחלתי את העונת שחייה הזאת בתור בת. ובסוף עונת השחייה הזאת כבר לא היה לי איפה להתקלח. הוא היה עוזר לי לשטוף את החליפת שחייה בצינור גינה בחוץ. ואותי. יואו. כאילו זה היה הכיוון. הייתי עובד, חוזר הביתה, מתקלח, בוכה, הולך לישון, נוסע לחגי. עובד, ככה, רפיט, עד שנסעתי לברייטון. ככה זה היה חצי שנה. ברייטון בלונדון, כן. היה לי שם לימודים, זה היה המפלט שלי. אבל מה היה עם ההורים? לא היה תקשורת. הם כאילו אכזבה, כאילו אני כישלון. כישלון. זאת אומרת, הם אמרו לי משפט מאוד מאוד קשה, אימצנו אותך בשביל שתטפלי בנו לעת זקנה ותלדי לנו נכדים. אז דודה שלי אמרה לי, תקשיב, תן להם זמן. תן להם זמן, הם מבוגרים, הם אוהבים אותך, הם יעשו את
please for me speak to them, אני לא רציתי. אז חייתי חיים כפולים, זאת אומרת, אני כבר חי את החיים שלי בברייטון כגבר טרנס בתחילת דרכו. ואז פעם בשבועיים אני מרים טלפון, ואמא שלי כזה, היי דארלינג, how are you, how is your... בכוונה, בהטיה של נקבה, למרות שבאנגלית את יכולה גם לדבר ב-you. ככה. וכל פעם דודה שלי הייתה אומרת לי, they're your parents, they will accept you. For me, please continue. עכשיו, תשמעי, הם עשו, אמא שלי באיזשהו שלב תפסה את אבא שלי באוזן, ואמרה לו, זה הילד שלנו, ואני ואתה הולכים לטיפול, עד שהמשפחה תסתדר. אז כל הזמן הזה שהיה נתק בין ההורים ובינך, מה הרגשת? תראי, אחרי השברון הראשון, הרגשתי חופשי. מהם. כן. כי יצאת החוצה. יצאתי החוצה. זה בא הכל ביחד. זה עזבתי את הבית, זה עזבתי את ישראל, זה עזבתי אני מתחיל לעזוב את הגוף שלא נכון לי. כן. אני מתחיל לחיות את החיים שנכונים לי, אני עושה את הטעויות שלי, אני חי את החיים שאני רוצה. אבל איך הרגשת לגבי התגובה שלהם? אני חושב שזה כל כך פגש אותי לא טוב, שלא הרגשתי. התנתקת. כן, התנתקתי. עד היום אני חושב שהתנתקתי מהתגובה. זאת אומרת, היום אם את שואלת אותי, אז ההורים שלי הלכו לטיפול ועשו את התהליך שלהם, והיום הם מדהימים ומקבלים אותי כמו שהם, ותומכים בי ובמשפחה שלי, ושם בשבילי כשאני צריך אותם, ומקבלים אותי ואת הבת זוג שלי, וכמו שאני בלי שאלות. זה לקח 2.5 שנים. ואיך זה השפיע על היחסים ביניכם? בוא נדבר רגע על איך היית בעצם לפני התהליך שעברת בנאו, ובמה שאנחנו עשינו, ואיך היה, מה עברת בתהליך במהלך הטיפול שלנו בעצם? תראי, במהלך הטיפול, כשבאתי אלייך, אז הם הרגישו לי כמו עבודה. כי היינו במערכת יחסים, והם נתנו והעניקו, ובאמת היו שמה, אבל הנתק הרגשי שלי עדיין היה קיים, בגלל התקופה הזאת. אז הייתי עושה כל מה שצריך, אבל זה היה ממש שואב אותי אנרגטית, וכמו עוד משימה שרשומה לי ביומן. נתק רגשי זה משהו שהרבה פעמים אנחנו כבני אדם משתמשים בו, כמנגנון הגנה, מנגנון הגנה הישרדותי, כדי לא להיפגע. אנחנו יכולים להרגיש גם נתק מהגוף שלנו, נתק רגשי מול אנשים, כי המוח ההישרדותי שלנו נורא חכם, והוא עושה הכל כדי לא לחוות את אותו כאב שוב. הנה את צודקת, אני כמעט בפייק. אתה מחמצן. כן. היה לך מקומות שהרגשת נתק, כשאתה מתנתק מעצמך? מלא. זה מנגנון שעד היום אני מתמודד איתו. אם זה במקומות עם הרבה קהל. או במסיבות עם המון אנשים. כן, עם המון אנשים. אם הגעתי לסוף של המצבר הפנימי שלי, אם הוא נגמר, אני מתנתק. כן. אם יש החלטות, הרות גורל, הדיפולט שלי הוא קודם להישאב פנימה לתוך עצמי, ורגע... זה בעצם חוסר יכולת להתמודד עם הסיטואציה. זו מערכת מתנתקת. נכון. וגם בעצם המידע שאתה סוחב איתך, נכון? נכון. היו עוד דברים שאתה עברת, שהיית צריך להתגבר עליהם? בעבר דיברתי גם על הטרדות מיניות שעברתי. אבל אני פחות אפתח את זה פשוט כי לאנשים יש לפעמים נטייה לקשר בין הטרדות מיניות לבחירות של זהות של אנשים בחיים, ואין קשר. זאת אומרת... לא, יכול להיות קשר, אבל לא תמיד. אצלי אין קשר. אצלך אין את הקשר, כן. אבל זה בהחלט יכול להשפיע. נכון. אני יכול להגיד לך שיש איזשהו משהו מאוד משחרר, לפחות מבחינתי, הגוף הזה, היום החדש, הכלי הזה שהוא ינבר, לא נפגע. הגוף הישן, מה שנפרדתי ממנו, מה שהיה, הוא זה שספג את הפגיעות.
זאת אומרת, כשאתה בעצם היית בת, כן, אז השארת, אתה מרגיש שכאילו השארת את זה מאחור. כן, ממש. אבל יש מידע שנמצא ברמת התא, נכון? שאנחנו מנקים אותו כל הזמן. נכון, ובעזרת גם תהליכים איתך וגם תהליכים חיצוניים, התאים, יש לי כמה נקודות מכוננות שהתאים בהם ממש הרגשתי אותם מתנקים מהמידע הזה. אז בוא רגע נדבר על התהליך שעברת, אוקיי? מה היה כשאתה הגעת ואיפה אתה מרגיש שאתה נמצא היום? טוב, את פגשת אותי תל אביבי בן 27, עם כל המשתמע מזה בדירת רווקים שלו, עם העציץ ששותה את המים שאת לא מסיימת בסוף האימון. כן. שמשווע לזוגיות, אבל עושה את כל הדברים ההפוכים כדי שזה לא יקרה. נכון, ורצית המון דברים, אתה זוכר שעשינו רשימה ושמנו את זה על המקרר? יש לי עכשיו את אותה רשימה בבית. קוראים לה אשתי. נכון. אז בוא נדבר רגע על מה בעצם אתה מרגיש ששינית בתהליך הזה. קודם כל, הטיפול, אפילו לא כיוונו לזה, לא אני ולא את, אבל באתי עם שימוש מוגזם לחלוטין בוויד. כן. ועם בעיות שינה. אז אמנם אנחנו עדיין מתמודדים עם הסוף של הבעיות שינה, אבל הוויד וכל הסאבסטנסס יצאו מהחיים שלי. כן. לחלוטין. שזה מדהים. זה ענק, זה מדהים, אני הרבה יותר מאוזן, הנפילות האנרגטיות שלי הרבה יותר מינוריות. באתי רווק, היום אני נשוי. באושר. מה הכלים שאתה מרגיש אבל שקיבלת שעזרו לך לשנות בעצם את כל התפיסת העולם שלך? את שינית את איך שאני מסתכל על העולם. נכון, אבל מה, הכלים שקיבלת, זאת אומרת, מה אתה עושה היום שעוזר לך להחזיר אנרגיה, להעלות את האנרגיה? כי כמו שאמרת, היית מאוד אובדני לפני, נכון? נכון. וחווית דברים מאוד קשים, ואנחנו יודעים שזה בעצם, המערכת ההישרדותית, זה מה שמנהל אותה. המידע שיש לה על העבר, היא מגיל 0 עד 12-13, ואתה גם היית מועמד, זאת אומרת, גם כתינוק חווית דברים שהם היו על הקצה. אז מה עשית בתהליך הזה שהביא אותך למקום שהוא כל כך בעצם עוצמתי ויציב היום? את כל הדברים שגרמו לי להתגרד בהתחלה. מה לעשות? היית אומרת מדיטציה, הייתי מתגרד. נכון. ואני עושה היום כל בוקר. ספורט אני עשיתי, אבל בניתי שגרה שהיא יותר נכונה, פחות הנראות, יותר הבריאות. כן. מנטרות שאני עושה כל בוקר. לא משנה אם אני במעבר דירה, במעבר טיסות, פקל. מניח תפילין. זה אחרי 7 לאוקטובר, אשתי ביקשה שאני אתחיל, אז יש לי את הסט שלי, אני מניח רק את הסט שלי. אני לא נוגע בסטים של אנשים אחרים, אני לא מתעסק בהלכות, ואני יש לי את האמונה שלי עם בורא עולם, ואני, יש לו מערכת יחסים מאוד מעניינת אגב. אז אני מניח תפילין, ויש לי את הריטואל בוקר שלי שאני לא מוותר עליו בחיים. אני עושה הליכות בפארק הירקון כל יום. שנקרא For my stupid mental health. מעולה. ושחררת את הכעס על ההורים. שחררתי את הכעס על ההורים. שחררתי... איך עשית את זה? נתת לי מדיטציה שהיא הייתה כל כך קשה וכל כך מעצבנת. נכון, נכון. שהייתי צריך לקחת את החרוזים האלה שהמורה שלי... את האופונופונו? כן, שהמורה שלי ליוגה הביאה לי מהודו, כדי רק לשרוד את הדבר הזה, ובמהלך חודשים אני יושב, ואני עושה את זה, ואני מתעצבן, ואני לא רוצה, ואני כועס. I'm sorry, I love you, please forgive me, I thank you. נכון, וזה
מביא לי את הג'ננה ואני רק מתלונן. ואז יום אחד פשוט נגמר. ופשוט נגמר, ויכולתי להסתכל על ההורים שלי בתור, אגב, הבני אדם שהם, המעלות שלהם כבני אדם, לא כאבא ואימא. כן, כן. כבני אדם, המעלות שלהם, הדברים הטובים שהם נתנו לי, ועדיין נותנים לי, וגם הדפוסים שהם באו איתם, שזה לא אשמתם. נכון. וזה בנה לי מערכת יחסים מדהימה עם אבא שלי, שהייתה תמיד קצת יותר מאתגרת, וגם עם אמא שלי. התחילה הריפוי, התחילה החזרה הזה, וגם התחילה הצבת גבולות ברורה, אגב, משני הכיוונים. זאת אומרת, כשאין לי מאיפה לתת, אז אני לא נותן. אתה לא מרצה. לא. ואתה גם לא מתוסכל כשמבקשים ממך. לא. אתה פשוט, היית פעם נורא כועס כשמבקשים ממך. נכון. כשאתה לא רוצה. נכון. היום אתה פשוט אומר שזה לא מתאים. נכון. ואני גם מסביר את עצמי, לא מתאים לי כא', ב' וג', אבל אני כן יכול לעשות ד', ה' וו'. ואז גם מתקבל בצורה הרבה יותר יפה. ואתה גם מתמקד במה טוב בהורים שלך. כן, חד משמעית. ובמה אתה אוהב בהם. עכשיו אני יכול להגיד לך, תקשיבי, אמרו לי מלא דברים, ולא רק ההורים שלי בתחילת השינוי, לאנשים יש תמיד, אתם רוצים לראות את ההצלחות ואיפה הגעת בחיים, וכשאתה רק מתחיל את זה, אז זה תמיד לא יתחתנו איתך ולא ירצו לצאת איתך. איך באמת בהתמודדות מול נשים כטרנס? הייתה כל החיים? תראי, בהתחלה שלהיות טרנס זה כל מהות מה שאתה, כי זה מה שאתה עושה כרגע, זה קשה, זה מאתגר, יש פחדים, יש חששות. ככל שאתה נכנס יותר לתהליך, ובעצם יש לזה בעצם התחלה, אמצע וסוף. אני אגב היום, אני לא יודע מי בעבודה שלי יודע שאני טרנס ומי לא, וזה גם לא מעניין אותי. עכשיו הם ידעו. כן, כן. איזה משמעות יש לזה? אין לזה, לחיים שלי היום, לעובדה שאני טרנס, בחיים שלי היום אין לזה משמעות. שזה מהמם בעיניי, כי זה סוף של איזשהו תקופה מאוד מאוד ארוכה. וברגע שאני הפסקתי לעשות עניין מזה שאני טרנס, אז גם הסביבה הפסיקה. זה ממש ככה. זה ממש ככה. זה, איך שאתה תופס את עצמך, זה פשוט משתקף בעולם וחוזר אליך. נכון, אני גם לא מחפש את יודעת, אנשים מחפשים שיקבלו אותם. אישורים. אותם. הדעה של בן אדם על החיים שלי היום לא מעניינת, כי לי טוב. אז אני לא עוצר לשאול. ההורים שלי השכילו להביא ברבות השנים, שזה בדיוק אותו בן אדם. בדיוק אותו בן אדם. אבל בן אדם עכשיו שטוב לו. ושמגשים את החיים שלו. ושזה זה. בתוך תוכך אתה אותו בן אדם. אחד לאחד. ברור. פשוט מי שאתה באמת יצא החוצה. נכון. אוקיי. זאת אומרת שכאילו אתה גם למדת, הרי בגלל שחווית כל מיני דברים בדרך, זה נלווה להמון דברים, המיניות. נכון. זאת אומרת, זה לא רק מיניות, יש כל כך הרבה דברים שאנחנו חווים בדרך כתוצאה מזה, נכון. שמוטבעים לנו, ואנחנו מתרגלים לפרש את העולם כל הזמן כמאיים, כמפחיד, כמסוכן, כלא מקבל אותנו, וזה לא משנה כבר שאנחנו בני 30 ואז היינו בני 8, עדיין אנחנו רואים את המציאות דרך מאגר הנתונים הזה, ואנחנו בעצם לומדים להפסיק להפעיל אותו. נכון. נכון? נכון. איך אנחנו עושים את זה? תן לי דוגמה לאיך עשית את זה. אני קורא לזה תכנות מחדש. נכון, זה באמת תכנות מחדש. זה לקחת את המידע שאתה מעוניין בו. זה קודם כל להבין איזה מידע אתה רוצה. כן. כי לנו כאנשים יש המון כוח לזמן לנו, כל מציאות שאנחנו רוצים, אם זה מציאות טובה או מציאות רעה, אנחנו נזמן אותה. אז לקחת את המידע הזה, להבין עם עצמך מה אתה רוצה, ולהתחיל לשנן לעצמך את זה. והמוח הולך לריב איתך. הוא הולך לריב איתך, אין מה לעשות. וצריך כמו שאתה מאמן שריר, להתעקש ולהתעקש ולהתעקש. אני אומרת תמיד שצריך לעשות את הדברים
ממש ברגע שאתה קם בבוקר כבר לעשות משהו שמשדרג לך את המערכת. כן. כי מה שקורה זה שהמוח שלנו חושב 90% מהמחשבות שהוא חשב אתמול ויום לפני. הוא לא מתחדש, הוא חוזר על עצמו בלופ כל הזמן, וזה גם לא משנה אם זה המחשבה הכי מפגרת שיש ולא מעניינת, הוא מתאבסס. כי זה פשוט מערכת שנמצאת בלופ תמידי כל הזמן, והיא בעצם מוגבלת כל כך לאפשרויות המוגבלות של ההישרדות שלנו, נכון? כן. אז בעצם אנחנו לומדים להפסיק להפעיל את המערכת ההישרדותית בחלקים השליליים שלה, ואנחנו לא מחפשים לייצר את המציאות, אנחנו מחפשים להרגיש טוב. ברגע שאנחנו מרגישים טוב, המציאות משתקפת בצורה אחרת בעולם שלנו, נכון? כן. כי העולם זה כמו מסך קולנוע, שאנחנו בעצם מקרינים עליו את המציאות, והוא כל הזמן חוזרת אלינו, ואם אנחנו לא משתנים מבפנים, אם אנחנו לא משנים את האינסייט שלנו, המראה שלנו לא תשתנה. ובעצם ככל שאתה יותר באהבה עצמית עם עצמך, ובקבלה של מי שאתה, ובסליחה, סולח לכל מי ברגע שאנחנו לא סולחים לאחרים, תמיד אומרים, אני לא רוצה לסלוח, אני לא רוצה, למה אני צריכה לסלוח? אבל זה לא בשבילו בכלל, זה לא בשבילך. בדיוק, שאני כועסת, שאני לא סולחת לאנשים על דברים שהם עשו לי, אני בעצם תוקעת את עצמי אנרגטית, ואני נמצאת בתדר מאוד מאוד נמוך, באנרגיה מאוד נמוכה, ובחוויה של קורבן. נכון, נכון. זה היה תהליך לא פשוט. אבל כל יום, את יודעת, בייבי סטפס, עד שמגיעים לשם, ובסופו של דבר זה שווה את זה. אין מה לעשות. משפחה לכל משפחה יש את האתגרים שלה, אבל משפחה בסופו של דבר זה מה שמקיף אותך ותומך בך, ובסוף היום כשאתה באמת צריך עזרה זה הטלפון שאתה עושה, וזה מערכות יחסים, את יודעת, חברים יוצאים, הולכים, משפחה זה משהו אחר. לא סתם, זה אנחנו נולדים למשפחה מסוימת, ואנחנו מגיעים למשפחה מסוימת, ולא סתם הם אלה שימצאו אותך, ואתה היית צריך לעבור דרך המקום הזה, ודרך המערכת הזו, דרך הגוף הזה, דרך כל התהליך שאתה עברת, ואתה עובר, זה בעצם בא לפתח אותך, ולהעצים אותך, ולתקן אותך, לתקן לך חוויות מגלגולים קודמים. נכון. סיכום. בוא כמה מילות סיכום תיתן לנו. לסיכום, תלכו עם האמת שלכם. זה הכי חשוב. כי כל השאר מסתדר אחרי זה. יפה. יפה מאוד. תודה, ענבר רוש. בכיף ואהבה, כיף שהזמנת אותי.